תל אביב יפו כתוצאה מההיסטוריה של הקהילה העברית הראשונה עוד לפני הקמת המדינה. נכון. וכתוצאה מהמרכזיות שלה במדינת ישראל. היא אבן שואבת לבעיות ומצוקות. ולכן מצאנו לנכון שאנחנו נציף את כל הנושא שנקרא הטיפול ברווחה במדינת ישראל. יש כנס הרצליה עוסק בחוץ וביטחון, יש כנסים אחרים, יש כנס בשדרות. אנחנו חשבנו שהנושא של הרווחה, בעיית העובדים הסוציאליים והדרך שבה מדינת ישראל הולכת ומפסיקה להיות מדינת רווחה, היא ראוי, הנושא ראוי לקיים עליו ועידה ארצית שמתקיימת בתל אביב. אתם תעסקו גם בנושאים שקשורים לתל אביב, בבעיות רווחה לא, ש... לא, אנחנו לא באנו לקדל את הפן בתל אביב. זאת ועידה ארצית שמועדה לעסוק ברווחה. זה קשור להכרזה שלך לפני כמה ימים על ההתמודדות? זה מין שטויות. זה לא קשור. זה בדיוק הנקודה ששמתי לב אליה, שהנושא של הרווחה הוא לא על סדר היום הציבורי. שבניגוד לכנסים אחרים בתחום החינוך, בתחום התדעי הכלכלה, החברה, כאילו רווחה זה משהו שנמצא מתחת לשולחן ולא רוצים לשים אותו למעלה. הגיע הזמן לעשות שיח רחב על נושא הרווחה. כשמדברים על רווחה, זה לא רווחה של קצבאות. אם אנחנו באמת רוצים לסייע לאנשים לצאת מהמקום של הנזקקות, נדרשת פה הסתכלות הרבה יותר רחבה. הרעיון של החכה ולא הדגים זה... בדיוק. לתת להם חכות ולא דגים. דגים זה יפה, אבל זה לא מוציא אותנו מהמטרות שאנחנו נמצאים בה. וצריך לתכנן תוכנית ארוכת טווח. צריכים להיות פה שותפים, משרדים נוספים. כאילו, כי רווחה זה חינוך, זה דיור, זה תחבורה נגישה, זה תעסוקה. אי אפשר לעשות רווחה רק ולתת קצבאות. נכון, אבל בוא נדע, יש גם את הכנס חברה בספיר, אני יודע, אבל יש הבדל. יש הבדל, זה לא אותו דבר. זה לא אותו דבר, זה יותר להתמקד ב... פה אנחנו מתמקדים בסוגיות של... באוכלוסיות היותר מוחלשות. מנסים לתת פתרון רחב לסוגיה בתחום הרווחה. אגב, ככה, אם כבר אנחנו משוחחים, אני יודע שהיום אמורה להתחדש המחאת הקהילה האתיופית, ואני יודע שאת לקחת חלק פעיל בכל ה... וניסית למתן שם, וניסית ככה להיות איזה מין גורם מתווך. כן. מה קורה היום? מה את חושב? מה הולך לקרות היום? יש לך מושג? תשמע, לאן זה הולך כל המחאה הזאת? גם בעקבות זה שלא האשימו, אני מבין שכל התרומת יצאה על זה שלא האשימו, שלא יצא כתב אישום על, על אותו שוטר. זו החלטה שמאוד מחייבה לקהילה. כן. החלטה שמאוד החייבה לי באופן אישי. ולכן הלכתי ובדקתי והסתכלתי ושאלתי את מח"ש ואת העורך דין של החייל ואת התייעצתי עם אנשי מקצוע. ואני מוכרחה להגיד לך שיש מצב שהיועץ המשפטי טעה. אבל מצד שני אני לא מייחסת לו כוונות גזעניות. ואני חושבת שהמחאה הזאת מוצדקת וחשובה ללא קשר לאם המקרה הזה. כי יש פה איזה... יש פה עבר. המחאה מוצדקת ואנחנו נדבר על עוולות שנעשו במשך השנים. זה עוולות שכבר יש להם היסטוריה. עוולות, כן. יש לנו על מה. והמקרה הזה הצית את המחאה, אבל... הוא לא המקרה היחידי שלי, אבל התפקיד שלך והחשיפה שלך זה קודם כל גם ניסיון החיים שלי. אני הייתי פעם בצד שמקבל סיוע. הבנתי. כשהגעתי לפה הצידה זה באמת משהו שמשנה דרמטית את המצב, את התחום הזה, נותן איזושהי נקודת מבט יותר רחבה, וזה מה שאני מנסה לעשות בתפקיד שלי. ושמחתי יש פה תהילה לעבוד שלי. ובכל זאת תמיד מדברים על העניין של מדינת תל אביב, הבועה תל אביב, והנה פה תל אביב מנסה קצת לצאת מה... קודם כל בתל אביב יש לא מעט נזקקי שירותי רווחה באחוזים גדולים, ודבר שני, העירייה משקיעה המון כסף בתחום הזה של הרווחה. אבל זו גם עיר שיש בה אוכלוסיות חזקות, ואני חושבת שראש העיר משכיל לנהל את המתח הזה בין האוכלוסייה החזקה והעיר שהיא מרכז כלכלי של מדינת ישראל לבין גם קבוצות חלשות בעיר. אני מודה לך מאוד. בשורה אמיתית לאוכלוסיות המוחלשות, לנערים ונערות בסיכון ובמצוקה, לאלה שדורשים שיקום וסיוע, לקשישים שהוזנחו יותר מדי זמן,
לניצולי השואה שלא נשאר להם יותר מדי זמן. כמובן, כמו כולכם, אני לא שוכח את העובדות והעובדים הסוציאליים. אני נפגשתי עם יו"ר ועד העובדים הסוציאליים. אמרתי לה, תשמעי, אני לא יודע עם מי דיבר בעבר, אבל את הולכת לקבל תמיכה בשני נושאים. אחד, להעלות את רמת השכר של העובדים הסוציאליים. שניים, להעלות את התקנים. אני חושב שאתם עושים עבודת קודש ואתם לא...